שיינקן. אנחנו בפרשס כסיסו. כתוב, אלי אסודם את סטאדיק הרבה, וקצת לפני כן, מה שאינקן הם לא ירג להשיגוי סוף. מצאתם זה שם? מה שאינקן. אם לא ירג להשיגוי סוף, הנזכו אסלאל. צענו פה שבוע שעבר, תרצינו לדבר רק חיובי. לא רוצים לתקע בשלילי. הפירוץ אומר, מה זה האדם? האדם זה המידס. זה האדם. המידס זה נקרא הנפש שמתגלה בתוך האדם, ומתגלה בחסד, גביר, תפרס, נצח, עוד יסוד, מלכוס. האדם נידן בכיסוי, בכויסוי, בקרסוי, לפי שכלו יהל על איש. אדם זה היה פרה יולד, אדם כשנולד, הוא כמו חמור, הווילד החמור, היה פרה. זה כשילד קטן, ככל שהוא גודל, נכנס השכל. ככל שהשכל נכנס, אז המידס מתעדנות, גם מעודנות. זאת אומרת, בשביל שיהיה אודם, אך היספוד הנשום המאגיף, זה רק אם הוא עשה שהמידות לא ימשכו אותו כלפי מטה, רק הוא משוך אותו כלפי מעלה. ואין הוא משל שמישהו מציק לי, דרך אוילום מתחילים לחוס. כעס, מחלויקס, לשנהורר, אכילס. זה הכל גוף. זאת אומרת, אתה משתמש עם הגוף, עם הכוחניות שלך, בשביל לעדוף את מי שמפריע לך. זאת אומרת, בכלל לא נכנסת לנושא של נפש. אז כשאדם הולך, הגוף נשאר פה, הנפש, המידות, אף פעם לא פגשת אותם, אף פעם לא הכרת בהם, אף פעם לא ניטלת אותם. בעצם עשית מהנפש, עשית גוף. אז במה יקרה אודם אחרי שהוא הולך מפה? מה שאין כאן אדם, שכל פעם שמרגיזים אותו, הוא אומר, רגע, הרוז לעוף היה אומר, שכל פעם שמישהו מרגיז אותי, אז אני אומר, אני שומע, אבל אני לא אתרגז היום, אני אתרגז מחר. אז אני שומע, אתרגז מחר. ועד למוחרת, אדם מצליח להכניס את השכל. היינו נזויקו זורם למטה, למקומחי זורם, מה לא, הרבה שליחם למוקם, ואף תורך, כמו איכו, טוב לי, כי נעיסו מנהל מתחיקךו, והמידה נשארת מידה, אבל המידה לא משכה אותו כלפי מטה, נהפוך. המידה פתאום הוא פגש את הרבון שלו, שהרבון שלו מדבר איתו, שהרבון שלו נותן את הכוח שיוכל להחזיק. לא יודע איפה יש לו את הכוח הזה. מכוח ההתבוננות הזאת, שלא נגרע אחרי הכעס, רק הפוך, הכעס הלא אותו למודעות של השפר שלו. הכעס הלא אותו לתובנות להבין שיש פה מתחת לפני השטח, הגיטרוח, מוצי שבס, זה צמב דיזייץ, כל אחד. נשתר מפועד, הוא סטור לשמוע, זה מילה, לבין מה בשביל נהן הזה, אני מוכן. אז ברגע שאדם נכנס למקום הזה, בעצם, אני קורא לזה ערוץ תקשורת עם הרבונים שלו, אז הנפש של האדם בעצם נבנה אז, שאפילו כשאדם הולך מעולם, תוימי הוא חיים זוכי, הוא התחיל כבר לטעום פה בעולם הזה, לא עשה מהנפש גוף, נהפוך, הוא לקח את הנפש הבאהמי, נקרא לזה, שנמצא בגוף, והוא העלה את זה לנפש של הקאי, הוא הפך את הנפש הבאהמי לגוף, זאת אומרת, הנפש שמחיה את הגשמי, הוא העלה את זה למקום הרוחני, לפי שכלו יהל אל איש, זאת אומרת, יש אדם ויש אדם, יש אדם שהדבר הכי קטן מוציא אותו מהכלים, מיד הכוחות, מיד זה,
יש אדם שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה, והוא בכלל לא, מה ההבדל ביניהם? הוא הפך את התולדסקרן הזה, הוא הפך את החוימה לציר, והשני לקח את הציר ושם איזה חוימה, הוא הפך את הגוף לנפש, והשני לקח את הנפש והפך את זה לגוף. זה מה שלמדנו, היות שהאדם זה המידס. והמידס, איך מגלים אותם, למדנו רק מלמטה למעלה. אתה לא יכול להגיע למידס של ההבוס, לא מידס שיר. נראים לך את הפעת הכלב, ויתיבות כל אולם קילוי, כל גשת צער מאוד, ואיקר לא להספחד, ראיתי שכתוב. מה זה להספחד? אז איקר לא לפחד. זה יש להספחד, ואדם לא לפחד, ילך על גשת צער מאוד ולא יפחד, יפול למטה. רק מה? יש פחד ויש חרדה. פחד זה דבר חיובי. אתה נשמע לא ליפול, לא ללכת מדי מהל, לא ללכת מדי בצד, לא ללכת ללכת בדיוק כמו שצריכים. חרדות זה כבר אתה מתחיל לפחד מהפחד. אז במקום שאתה תפחתך ותוכל להתקדם ותוכל לתקשר, במקום זה אדם נסגר ונהיה מאובן וכבר לא מסוגל לעשות שום דבר. זאת אומרת, הפחד הראשון שיש לך, דיברנו עם זה שבוע שעבר, זה אתה יכול משם להכיר את הרבים שלהם, אבל ברגע שאתה מתחיל לתחון, המחזוק שמן למור ולא יהיה למנוחס. שלמור, איך עושים את השמן? קוסיס, על ידי שהדפיקה הראשונה, הפחד הראשון, את יכול לזהות שזה שום פוחד, פוחד, לא הוי, פוחד, הלכים, שמעתי, שמעתי, יראיתי, להפוך את זה לעיר עם הקודש ברוכי. מה שאין כאן ברגע שאתה מתחיל לפחד מהפחד ויש לך, אז זה נפח לחרדות, זה סוגר את אדם, זה עושה כל העולם כאילו גשת, צער מאוד, ואיקה לא נשלוי לפחד, אלוי להיס פחד, אל תיקח מהפחד עוד פחדים, ואז בכלל נכנסת. זאת אומרת, כל האדם נמדד איך הוא לוקח את המידס מתי שפוגש אותם. האם הוא לוקח, אם זה מושך אותו כלפה מטה, או שהוא מושך אתם כלפה מעלה. זה מה שלמדנו שבוע שעבר. כי זה הכל אודם, המסכל והמידס והדוויקוס, שהגוף ניקו בשר אודם. לכן מחייב היויסי אודם, בכל הסגויסו הנזכוס, לאלה לבוריס ברוך הנצחי, בחוסטס בדשין צדיק א', זה נדנאי. כזה הכל אודם, המסכל המידס והדוויקוס, מה זה אדם? אדם זה השכל, המידוס, המידוס והדוויקוס, והולך בסדר הזה. שכל, אתה קודם אומר כמו הרוז לרוף, בוא נחכה מחר. ואז, מה אתה עושה? היינו זוויקו, אינו דום, זוויקו וזבורו למטו, למקום הכי זבורו למעלו, הרבה שליחו למוקר. איי, יש לי כעס, כעס זה מידס. מה זה המידס? פה קוראים איזה גבירה, אולי זה נצח, אולי זה תפרס, אולי זה כל השבח, כן, לשביסן? אבל יודע שזה מידס. מי זה המידס? איך בן דמידס? הקודש ברוך הוא מדבר עליי דרך המידס. הוא שלח את ההוב, הוא פה הדליק את המידס, רק אני צריך לעמוד בצד ולהכיר שזה הכל ממנו. אז אתה בא לדוויקוס, אז אתה בא שאתה בעצם, אתה, ברגע שהמוח שלי תפוס איתך, אז אנחנו דבוקים אחד עם השני. ברגע שהמוח שלי תפוס עם החיוס של המידס, שם יש את הדוויקוס. גייטס דרי שלבים. שכל, מהשכל אתה בא למידס, מהמידס אתה בא לדוויקוס בקודש ברוך. של הגוף, אם אתה לא עובד את המהלך הזה של שכל, של מידס ושל דוויקוס, איזה סנוע גוף. זאת אומרת, אתה לוקח במקום את השכל, לקחת את זה בשכל, אתה לוקח את זה בכוחניות, אתה לוקח את זה בחומריות, לוקח את זה בגוף, אז לקחת את השכל ותמיד את הכל והכנסת לגוף, אז דם עושה את זה בשר אודם. זה לא אדם, זה סנוע לבוש פינימנש. ממילא, כל זה לחייב היויס אודם.
כל זמן שאתה נמצא פה, מה התפקיד שלך פה בעולם הזה, בכל הסגוי סוף, מכל מה שלמדת, מכל מה שהתפללת, מכל מה שאתה עושה, הולך עם ההלך, הפיוץ הולך עם המהלך של, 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 ש, שהוא אומר במקום אחר, ברוסי יצהורי, ברוסי תוירי, תבלין. זאת אומרת, בשביל מה נותנים לך את התוירי, בשביל מה נותנים לך את הסוגיס, בשביל תבלין, בשביל שתוכל לרקח זו שקוש ברוך לזקס אס ישראל, בשביל לזכח אותך, שלא תמשך את השכל לגוף. רק הגוף תעדן את זה על ידי התוירי מיציס, ושתוכל להפעיל את השכל. זאת אומרת, כל הסגוי סוף, שכל מה שהוא למד וכל מה שהוא עשה, הכל בסוף הוא צריך להביא את זה לאן? לבוירי יסבור, איך הוא צריך להסביר את זה? להכיר את הריבוין שלנו. אמרנו השבוע בשם רביין כקרל, שמה השבוע שמה, שהוא לא הכיר את הריבוין שלנו, מישהו מעשן בחוץ במקרה, לא יודע, קצת רגיש לסיגריות. שבוע שמה שהוא לא הכיר את הריבוין שלנו, לא ב... תהילים, לא בגמור, לא בתפילה, לא בפלד, הוא הכיר אותו במקום של הכאב, איפה שנכנס לסערות המידות, ושם במקום שיכנס למידס, משהו עצר אותו, שיכפיל את השכל, מי זה? בתור ובוב, היום הלכים יהיו, שם הוא פגש את הריבוי שלו. וזה מה שהוא אומר, כל הסגויסו שאדם, השיג כל החיים, זה בשביל הבויר יסבורך הניצחי, שתכיר את הבויר שלהם שם. אבל כל זמן שאתה לא מכיר את הבויר שלהם שם, זה כולו גוף. הבושנטו הקודש מביא משל, שאדם למד צורפות, להיות צורף, זהב, כסף, עבר את הקורס, גמר את הקורס, רשם את הכל, הלך הביתה, לוקח זהב כסף, זה לא עובד. מה קרה? הוא שכח משהו. חוזר בחזרה למורה שלמד אותו את הצורפות, אומר לה, שכחת לשים גחלת. תוכן סדרה עם הדשתקל לך בזמור, דפון פייר אצלם. זאת אומרת, אתה למדת תורה, למדת תהילים, התפללת, אבל איפה אתה צורף את האדם? איפה אתה מכיר את הריבוי שלנו? מתי שבא אש הגדול, מתי שבא אלבון הגדול, התאווה הגדולה, המידס מתחילים לבוא בך, ושם אתה משתמש עם מה שלמדת, אז פגשת את הריבוי שלנו, שם אתה פוגש, שם אתה רואה אותו, תאהב לי, הנה איזה, למען אל מתחיקך. זה פשוט בכדי שיהיה לו השאורס, אדם שחי בצורה כזאת, שם אודום, אך הפטירוסוי וספשתו מן הגוף, וזאת אומרת אפילו שהגוף לא נמצא, אבל הנפש זה דבר שלא הולך לאף פעם, הנפש שהוא קנה זה נשאר לתמיד, לא רק זה נשאר תמיד שם, זה גם נשאר לתמיד פה, ואמרנו פעם את ה... את ה... בטוח שאף אחד לא משן? אה? כן. אני לא חושב שזה רק. ממש הולך לזוח. פשוט זה מפריע לי, לא? זה חונק אותי. יש בנובי, שבאו הנביאים לאלישע, בזמן שעליו הנובי. היה 1,000 נביאים. מסביב לאליהו הנביא. אמרו לאלי שאנחנו ראינו נבואה שאליהו הולך לעזוב אותנו. טוב, הפוסק אלי שמה, הוא לא הולך לעזוב. כך כתוב שאליהו הנביא הוא לבשרו השמיים, הוא והוא ולך ישרו פרושו. מיד אחרי זה באו אותם נביאים לאלי ש, ואמרו לו, עכשיו הם מפסיקו, ואלו לו, אולי אליהו הנביא הלך לתחבות, הלך למערות, לבלנה,
כמה ימים ולא היה חוזר, אולי גם עכשיו הולך להפעל דבר, יחזור כמה זמן. עלי שמה, הוא לא חוזר. אבל לא שמור בקולו, הלכו לחפש אותו בכל המדבויז, בכל היערות, חזו בחזרה, לא מצאו אותו, אבל היא שמעה, מה אתכם שלא יחזור? אוי, סיום פוסקן הביאה מישראל. מה קרה פה? בהתחלה, הם אמרו לו, לאלישה, שעליונו בגי תווק. אלישה אומר, לא, הוא לא הולך. אחר כך הם באים לאלישה, אולי נלך לחפש אותו, אלישה אומר, הוא לא חוזר. מוסטיצחנו. אך הפירוש הוא מאוד פשוט. שאלה, מה הקשר שלך עם עליונו? הנביא הם האחרים היו הקשר שלו, משהו חיצוני, מדגוי סבק, מדה תניאס, מדה מניגן, מדה ניסח, מדה אלה זכן. אז עליונו והולך. זה נכון. אבל אלישה, מה היה הקשר שלו? הקשר שלו, מה זה ליהוי? פנחה זה ליהוי. נודה ואבי, בקבוס לפני השם. בקנס כנוסי, והישב ליבו וסלבונם, עליונו ודח הגדנק, עליונו הקים צנע בריס, עושה סלנו הקים צנע בריס, זה דח הגדנק, זה כמו צישה, וזה אנחנו נצא עם הסיפר, שהיה בריציק סקוור, אמר, שהיום עליונו נמצא בשוק, הנכד רץ, וחיפש, וחיפש כל השוק, הלוך וחזור, יום שלם לא מצא, חזר לסבא, לא מצא, שאל אותו סבא, מה כן היית בשוק? אמרתי, ליד הסוסים, והתבוננתי בשוק של הסוסים. מה התבוננת? ראיתי איך שהיה הסוסים שעמדו בשקט, והיה הסוסים, כולם קשורים, ניסע כל היום לצאת מהחבר. אתה אפד, מה יעזור לזה? אתה דוחמי לציג בין, אין איפה לברוח. אז הוא אמר לה, הנה, פגשת את עליונובי. מה זה עליונובי? עליונובי זה הגדנק, שאדם לומד, מעניין אוי למזה, את הקשר, את מה שיכול להוציא מזה, זה עליונובי. זאת אומרת, עלי שקיבל מעליונובי, נפש, הוא קיבל מעליונובי, את החלק המהלך החיים, את הדרך, כמו שקוראים, זה דרך המין הבחורתי. אז עלי שמה, סליחה, יש לכם טעות, הוא לא הולך. הדבר הזה, ברגע שקונים את זה, זה נשאר לנצח. אחרי שעליונו ויהיו לבשרו השמיים, באו אותם נביאים, אמרו לו, אולי נלך לחפש אותו. אז אמר לי, שאת יכול לחפש אותו. מה שאתם מחפשים את החיצוני, אז כן תגן זיך בזה במורגן, אז שאין אשתו מה. אבל את הפנימיס, זה נמצא. אתה עושה פוסקן נביאו שם לישראל, הקדוש ברוך הוא פסק את הקטע הזה של לחיות רק עם החיצוניות, אם אתה חי עם הפנימיה של הדבר, זה דבר שנצחי גם פה וגם שם. אם אתה חי את החלק של הגוף, פינגו די גוף, סמורך זן גייט מדיגן צזח ונמנשן, וזה יתז בחייס, ועלה, כל מה שיש בעולם, הקיבייגה לייבט נוחנט, והבל שם טוב לייבט, הראש לייבט, מויש רבייני לייבט. למה? כי זה הבחינה של הרוחני שלהם. אבל כל אלה שהיו רק בתוך הגשמי שלהם, הגרוניש גיבלי מפנזי. בואו נראה בתוכו. זה כל אודם. מה זה אדם? שכל, מידיס ודוויקוס. אמרנו, זה הולך בסדר הזה. שכל. אתה מתחיל להשתמש מהשכל, זה לא הוא, זה בוין שלו, זה גוד, זה, ואז אתה מזהה את המידיס, מהמידיס אתה מתקשר עם הבוין שלו, אז אתה נהיה בדוויקוס. של הגוף, זה נקבסר אודם. ממילא אם זה כל הרוכניס, לחייה ויועס אודם בכל הסגויס, וכל זמן שאתה פה, אל הבוין יסבורך הנצחי. כדי שיהיה לו אישור השם, אודם אחר פטרוס והספשתי מן הגוף. מתי שהנשום יוצאת מהגוף, מה אתה רוצה שישאר מצב של... אודם זה רק אם השתמשת עם המידיס, שבמקום שמשוך את הכלפי מטה, משך כלפי מעלה, אז אתה נשאר. להשתמש בכל הסגויסו בנצחוינו, כל פעם השתמשת עם זה בדבר נצחי, לא בדבר רגעי, אז זה נשאר. מילא אתה יכול להשתמש, וגם אחר פטרוסי, עוז, כמה שהכרת את הרבוין שלו, לא פה, תראה מי הוא חי עם זוכי, זה רק
טעימה פה, שם יהיה יסענג על השם, שם יהיה הרבה יותר את הסוג הזה, נקרא לוסדלו והקודש ברוך עם מויצר חמו מנעתיקו, צדיקים ישרף, בואו לשום נדוין, בואו צדיקים שחיו זה עם שכר, צדיקים שחיו זה עם דוויקוס, צדיקים שחיו זה עם מידס, אז כמה שזה היה קשה פה בגלל אפילו, איך אומרים, אחד שמכניע את עצמו זה איתו זה השלמה זו, הבטלן, הקנש אמפן, אני במקומו הייתי עונה לו, אבל שמה, הוא בא לשם, זה תגרון שבין כאן בטלן, זה הפקה, דיה לך חומם, פרייגלן זוכדותן, והבטלן הזה, הוא חי שם, אוי לא מהופך ריסי, זאת אומרת מצד אחד, מאוד קשה לו פה, לעמוד מול, הסביבה שהוא נמצא, אבל שמה הקדוש ברוך הוא מויצי חמו מנרתיקו, נרתיקו זה החומיס, זאת אומרת אתה מקבל את החמו באורגינליות שלו בלי המלחמה הזאת, אז תוימי כמה שאתה רצית לאותו פוס, חיים זוכי, שם אתה מקבל את זה אורגינלי, אבל מה שאין כאן צדיקים מסרב בו, מה שאין כאן הרשום, אומר אחרי בסבוס, שהם פה בעולם הזה כל היה מסביב לגוף, כל סביב לכוחניות, לא היה בכלל מושג של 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 שכל מידס ודוויקוס, ברגע שהם באים לשם, הגוף איננו, אז כמה שזה בער לו כשמישהו עליב אותו פה, שם הוא מקבל את האור בצורה אורגינלית, את זה שהוא המנדוין בו, אותו אור שהצדיק מסרף בו, שהוא כל כך חיכה לזה, והוא ביום הנה לקני זה כמו לשני, אותו אור בשלל ישועם, זה נדוין בו, בשביל זה, כמה שזה הגהנם פה, זה שום דבר, מה שמחכה להם שם, ברגע שפוגשים את זה בלי שום לבוש. מה שאין כן הם לא יגל, הסגוי סוף, הנל בסניגוי באוידוי חי, רק מה, הוא כל הזמן עסוק עם הגשומים, ומה זה הגשומים, הכוחניות שלו, זה כולם, זה נפסודם, זה בלי דגון ז'פין. אם כן, אחרי הספשתם מן הגשם, אחרי שהגוף לא יחזר, אנשום ילך לו וישיר את הגשם פה, והגוף יחלה ויפסד, מה יש אחרוב? ברוכה, ממה הוא יתחיל שם את העבודה, לא רק לא יתחיל את העבודה, הוא אומר אחרי סבוס את נוח ברנן, אם פה את הופיע לו צמיץ שבאפת לאחר כמו איך הוא, מה הוא עשה איזה, איך זה הופיע פה, די שציקו לו, זה היה לו כאב, במקום לראות את הבאפת לאחר כמו איך הוא השתמש עם מדלאבס וליחוס נהור וחילס ומחלויקס וזה, שם אין לו את זה, שם יהיה כפול, א' לא יהיה למה, שהוא רגיל להחזיר בחזרה, ובית, ואהבת לך כמו איך הוא כבר לא בא ככה, המחוסה, אז ויסת מוישה ספונה, ושם זה בא עם כל ה... ולא יוכל ליאס את האור של מוישה, כפעם זה בא עם האור בלי הלבוש, ויש האור בא בלי הלבוש, איזה מילא, זה סנוח הגהנם נוכחת. איך יסחיל תחילס עשיר ושתמש כחוי סוף הרוחניים, אם הוא בכלל לא ידע דרך השם אלוקים חיים נצחי, באוי דוי חי. וזהי, זה החומדיק שורה שהפירוץ כותב, דוסס ונכרס והנפש. שיחלה עם הגוף. יכול להיות שהוא למד, יכול ללמוד עוד מעט יגיד שהוא למד ותפלל והכל, אבל אנחנו מדברים על חלק של הנפש, שיקורי אודם אחי ספורדם מן הגוף, אם בתי שבא הנקודה של האש, נקודה של המידס, נקודה של האש הגדולו, ולא השכיל להשתמש עם הלימוד שלו, להגיע לשכל מידס הדבק, זאת הוא חי, שם הוא חי גוף, זאת אומרת בעצם במקום שהתורה יזכך אותו, במקום שהתורה ילמד אותו, הוא למד את התורה, אין לשום אחיזה תפיסה ברוחניים ונצחיים. אמרנו שבוע שבא המאי אומר המאי אומר רשימפן הרשימפן סרטפן, זאת אומרת בא לשם דפים מריקים אמר לקריסי שעשה פוסק לי איזה אודם המצטדיק הרבה. אוי סיג בתוידה.
מצווס חבילס חבילס. במקום שכל מצווה ייתן לו קשר בו, בעצם זה הפך מיש לעין. זאת אומרת, הוא יכול לקח אותו מצווה, נמח לפני נוח אגרסי יש, ואתס חבילס חבילס. או שהוא לקחת אותו מצווה בשביל לתקשר מהבחינה של אין סוף, תנמי לבטס איינס, יחיד היסבור, זה לא חבילס חבילס, זה לא משהו נפרד, כמו שמענו מהבעל שם תקודש, כל מצווה שאדם עושה, ברגע שזה בדחיל הרחים, אז יש לו כביוכל צפס עם יחיד, עם הרבונים שלהם, ברגע שהוא אחד עם הרבונים שלהם, שם זה אחדס גומר, אז הוא אחד עם כל המצוות, אז אין מצב של חבילס חבילס, רק כשאדם חי את זה נפרד, אז זה חבילס חבילס, אבל ברגע שהוא באחדס, אין שם חבילס חבילס, אבל אדם שמצטדי קבר, הוא למד הרבה, זה בסדר גמור, אבל אויסיק בתור מיצס לא בצורה של אפסיות של ביטול. הוא למד את זה בחבילס חבילס, הוא עשה מזה יש. בלא יסלחב איזה שום דוויקוס שעמדנו קודם. מה זה, מתי פוגשים את הדוויקוס הזה? מתי שבא הנסוען? אז יש את האש הגדולו, במקום לכעוס, הוא שותק, הוא מבליג. אז הוא פגש את האש הגדולה, אבל הוא הצליח שלא יבוא לידי נסוען, שם דובר להיבן בחיסיס, לפגוש את הבחיסיס שלו שלא מסוגל למות, אז הוא פגש את הבנים שלו שמחזיק אותו שם, אז המידיס שלהם נשאו מהמידיס, ולא בצד של הגוף, אבל הוא לא פגשתם אף פעם שאני אוכל להם בנסוען, אז הוא חושב שבעצם זה הכוח שלו שעומד שם. אז האדם הזה אפילו שהוא מצטרד עיקר בה. אבל היות שאף פעם לא פגש את האש הגדולו, אז הוא לא מצב רוחני, רק הוא מצב כוחני. כל כוחוי סוף קשיר הם בקשומם. איכל כאן, אני איכל מח, אני איכל וז, אני איכל טין. אם מיכן הם מזומן, לעבור אולוב. נחמה, לא אילם, זה יכול לבוא עליו. איי, זה שזה לא מגיע ליהודי. מלמד, שונסן, זה לא יגיע ליהודי. לכן הקודש ברוכים, לבל ידח ממנו נידח. לפעול מזדם אלוהי מעשרה, שקודש ברוך רוצה לזכות אותך, ולפעמים אתה רואה פתאום, וואי, איך יכול להיות שאני רציתי לעשות כך. זה דבר לשני, אז הוא פוגש את האפסיות שלו, אז אם הוא לא מוציא את הכעס, אז הוא מכיר שם את הרבונים שלו, זאת אומרת, הוא צריך את לראות את האפסיות שלו בשביל לראות כמה הוא רושם רישך בין, כמה יש צדיקים שמגיע להם מס הרישום, בשביל מה? לא בשביל שיהיו רשורים, הפוך, זה רק אמצעי שדרכו אני יכול להודיע לו איזה מעשה, להודיע שיב וליוחד. זה שדובר המלך בא לבת שבע, זה לא בשביל לכתוב הפוך, הוא היה בשביל להודיע שיב וליוחד, להודיע סורי אלוהי זמן, להודיע שיב ולרב, בכדי שייתן ליבו אלוהובן שאין רשורים עם השם. פתאום הוא רואה שכמה שהוא למד, כמה שהוא זה, איך הוא אומר, אדם לומד הלכי שבס, ולומד איך לעשות את הקפה, וצריכים קודם להכניס את המים מותחים, ואחר כך, ופעם אחת הוא עשה קפה, ושכח לגמרי, הוא הכניס קודם את הכל, ואחר כך את המים מותחים, ומישהו צריך אליו שבס, אז הוא ראה שהוא צריך פה סייעתא דשמיא, אז הוא ראה, אין עוד אומר עוד ואלוך, אלא אם כן, נכשל בו, השאלה מה אתה עושה עם הכישלון? כישלון יכול להיות נכשל, או כישלון יכול להיות נכשל למחס, שבעצם זה חישל אותי את המודעות שאני בסכנה, ואני צריך רק משמיים, שכמה שלמדתי, שהקדוש ברוך הוא יחזיק לי וישמור עליי, שרק לחסיד אבי ישמור, יצא שוד המסגר בכל יום, מול הקדוש ברוך הוא איזה, אני אוכל לו. ויסלייב, אז הקדוש ברוך הוא נותן לו את הנפילה, בשביל שייתן לי באלוהים שאין אשור לי ממשם. אז מי מחזיק אותי? הרבוינו שלו אלוהים. אז יסלייב לצ'יבר, אז כל הזמן הוא יהיה במצב של צ'יבר, כי ידעת הסכנה שמצא באלוהים, הוא שב כל כך חויסו ותניגו על השם. מוסיפנו את הסיפור של היוצא, מה היה לך השבוע?
שהבא מיילך אומר, יצחק מביא, שהבא מיילך ראה איך שהנכד מביץ לאמא, אז הוא אמר לסבתא, הוא אמר לאמא, מה איך זה יהודי מביץ לאמא, אז אמא של הבא מיילך הייתה שם, מה אתה שם לב, זה תינוק קטן, זה דופק ככה, אז גם אתה היית ילד קטן וגם עשית ככה מתי אליי, ככה אני בצתי לאמא, זה נכנס לחדר, שם את היד שלו בתנור, ואומר, קריץ לו, יד שלו נשרף, והקדוש ברוך הוא ברא לו יד חדש. אבל אם כזה, תמיד ישב מול הנרות, ועבר את זה על הנרות, ואמר, כמה מגושמים האצבעות שלי, שאפילו האש לא רוצה לשרוף אותם, ככה היה... אז הלילה ורבא כשהיה מספר את זה, הוא גם ישב מול הנרות וככה הביא את האצבעות שלו על הנרות, זה כתב ויפול מגישם לפינגס שהאש לא רוצה לסרוף אותם. אחר כך הוא סיים, אבל במיילך כבר גמר לתקן את הכל, רק נשאר למה שהילד קטן שהביץ לאמא שלם זה הוא יעסוק. שכוח.